Yeah.
במילים פשוטות, מי רוצה נייס גאי שיבוא אליי? יד שאתה לא יושב? אל תגיד לי שזה לא עושה! עזוב! סבי, לא עושה! סכת! עזוב! תפסו! שברתי את הגיטרה, גיטרה של 1,000 שקל. אתה כמה נס גאי יכולתי לבדוד עם הגיטרה הזאת. אתה קמצן בן קמצן אתה. זהו, זה מה שעשית? אתה תשלם על זה, סמי. כפיים! זוהי אתה בלד, מה אני אעשה? לא, אפשר לסיים, יאללה. יאללה עוד מלא קטעים, אבל די. עכשיו ריי הונדה. הוא קם? כן, הוא לא קם. ריי הונדה and the late bloomers.